שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה החברתית. המגזין שלנו בחברה כובשת הוא מגזין חודשי שעוסק בהשלכות החברתיות והכלכליות של הכיבוש, של החברה ועל הציבור בישראל. התוכנית שלנו היום היא התוכנית השנייה בסדרה, והיא תעסוק במיליטריזם, בהשפעות שלו על החברה בישראל, על התרבות בישראל, ובעיקר על נשים וגברים בישראל. התארחו בתוכנית היום שתי נשים, דוקטור דיאנה דולב, שהיא פעילה וחברה בתנועת פרופיל חדש, ואילנה סוגבקר, פעילה חברתית ופמיניסטית. שלום דוקטור דולב. שלום. אולי תתחילי ותספרי לנו בכמה מילים, מה זה בעצם מיליטריזם? מיליטריזם שם את הצבא במרכז, מתייחס לצבא כישות מאוד חשובה שצריך להסתכל עליה אני אגיד פרה קדושה, ששם את ההגמוניה של כל מה שקשור בצבא, גברים במרכז של החברה, מקבל את ההגמוניה הזאת כמובן מאליו, לא שואלים שאלות, סדר היררכי, כוחנות, שליפה של פתרונות כוחניים באופן אוטומטי מבלי שלוקחים בחשבון שיש אפשרות גם לשקול אפשרויות אחרות שאינן אפשרויות כוחניות. ואתן בפרופיל חדש רואות את החברה בישראל כחברה מיליטריסטית במיוחד? אני לא יודעת אם במיוחד, אבל מיליטריסטית וזה מספיק. אנשים שנחשפים למסרים שלנו דרך התערוכה שלנו, דרך הסדנאות שלנו, הרבה פעמים תמהים מאוד. הם אומרים, אנחנו חברה מיליטריסטית, הרי אנחנו כל כך רוצים שלום, אנחנו שרים שירים על שלום, אנחנו מצהירים תמיד שפנינו לשלום וכן הלאה, ומאוד מתפלאים שאנחנו מגדירות את החברה בישראל כחברה מיליטריסטית. אבל יש בזה מן הצדק. אנחנו נמצאים במצב מלחמה שנים רבות. אני מניחה שחברה במצב מלחמה היא חברה מיליטריסטית. למה זה רע? מה תרצו לשנות בזה? אז זהו, שתפיסת עולם מיליטריסטית בעצם מפריעה לנו לבדוק את עצמנו. המצב של האיום הקיומי השתנה לגמרי, אבל אנחנו לא נעצרים כדי לקיים איזשהו דיון ציבורי. והעובדה שדיון ציבורי במצב לא מתקיים, אני מייחסת אותו, ואנחנו בפרופיל חדש מייחסות אותו, בדיוק לתפיסת העולם המיליטריסטית. אם הבעיה היא המרכזיות של הצבא, אז מה אתן עושות בנושא הזה? אתן מנסות לפרק את הצבא, להגיד לאנשים לא להתגייס לצבא, להציג את הצבא בתור הבעיה? כנראה הצבא בעצם לא זקוק לכל כך הרבה חיילים, אבל זה סוג של דבר שגם הוא לא עולה לדיון ציבורי, ואף פעם לא התייחסו לשאלה הזאת כמה אנשים בעצם הצבא זקוק לו, כי רוצים לטפח את המיתוס הזה של כולם הולכים לצבא. כאשר יש צעירים שלוקחים את גורלם בידיהם ומשתמשים במצפון שלהם, הם באים ומבקשים פטור, עושים מזה עניין גדול ולא מאפשרים להם ושמים אותם בצוהר. הנה כרגע יש סרבניות שנמצאות בכלא צבאי. ביום הגיוס שלי נכנסתי לכלא, בהתחלה לשבוע, אחר כך הייתי מרותקת שבוע, אחר כך קיבלתי עוד 21 יום בכלא ועוד 21 יום בכלא. נכנסתי לכלא בתחילת נובמבר השנה, מאז ישבתי 42 יום בכלא. הסירוב שלי הוא סירוב מצפוני, אני לא מסכימה למדיניות שהצבא מבצע בשטחים הכבושים. אין כל ספק שהצעירים בישראל הם קורבנות של שטיפת מוח המונית שמתחילה בבית, ממשיכה בבית הספר, ממשיכה בעיתונות, והם כולם תוצר של החינוך הזה. אהוד ברק אמר, אנחנו לא צריכים צבא חזק, צבא גדול, אנחנו צריכים צבא קטן וחזק. אני חושבת שאם יש משהו שאהוד ברק הוא מומחה בו, זה בדיוק בדברים האלה. תודה רבה לך, דוקטור דיאנה דולב. תודה דלית. נמצאת איתנו אילנה סוגבקר, פעילה חברתית פמיניסטית ותיקה, שהייתה פעילה במסגרות רבות. שלום אילנה. שלום וברכה. אני אפתח ואשאל אותך על פרויקט מהו ביטחון, פרויקט של קואליציית נשים לשלום שהיית פעילה בו. אם תוכלי קצת לספר לנו מה היה הפרויקט.
בפרויקט מהו ביטחון של קואליציית נשים לשלום, אני הייתי מנחה והנחיתי מספר קבוצות מסוגים שונים, ויצא לי לפגוש גם קבוצות של ישראלים מסוגים שונים, מזרחים, אשכנזים, פלסטינים אזרחי ישראל, ובמסגרת הזו למדתי עד כמה הביטחון פשוט אופף אותנו מכל הכיוונים וכל כך שולט בחיינו, עד שאנחנו לא שמים לב שהוא פשוט בדמנו, שהוא מושרש כל כך חזק. אז מהו ביטחון? ביטחון מבחינה רבה, מבחינת למשל האוכלוסייה שאני הגעתי אליה מזרחית, אז מה שהיה מפתיע מבחינתי זה לראות עד כמה הם עושים קשר בין המושג ביטחון לבין ביטחון עצמי. זה מה שנשים מזרחיות הובילו אליו. ואני חשבתי שזה מרתק דווקא כשגיליתי בצוות שאנשים הפלסטיניות סיפרו שכשהן מגיעות לאוכלוסייה שלהן כדי לעבוד על הנושא, אז זה הולך לכיוונים של השבק. זאת אומרת, התמימות שלנו לחשוב שכשאנחנו מגדירות פרויקט באופן הזה, הובילה לזה שהשטח, המציאות הישראלית, הראתה לנו שכל אחד לוקח את זה לכיוונים הרלוונטיים לו, ולא תמיד באופן שאנחנו מצפים. אבל באמת יש איומים שנחשבים יותר מאיומים אחרים. זאת אומרת, החשש שלנו מפיגועים הוא כזה שמצדיק יציאה למלחמה או התקפה וכן הלאה ברמה הלאומית. אבל את לא רואה נשים שחוששות ללכת ברחוב מפני התקפה מסוג אחר, שפונות לשר הביטחון ואומרות, תייצר לנו ביטחון. נכון? ההגנה על נשים מפני אלימות גברית, ההגנה על נשים מפני אלימות מעמדית ברחוב, היא הגנה שלא נחשבת משימה לאומית באותה רמה. כן. קודם כל, לא נעים לנו להסיט את העיניים ממשהו שנראה לכל כך בוער וחשוב, כן? שאנחנו נדבר על אלימות כלפי נשים כשמצב המלחמה מול עזה, או מצב בסדרות, או מה שקורה ברמלה לוד, כי זה חלק מהעניין, לא צריך לשכוח. אנחנו לא יכולים כל כך להסיט את הנושא, את העיקר. העיקר הוא כל הזמן בוא נדבר על הגנה, על מלחמה, על הם לא בסדר, כמה אנחנו בסדר, שזה איזו תמונה מעוותת של המציאות. דיברנו היום הרבה על מיליטריזם כמערכת שכל הזמן מפרידה בין אנחנו והם, בין יהודים וערבים. והיום אנחנו עכשיו שומעים גם קצת על איך היא מבנה את עצמה כאשכנזים מול ערבים או מזרחים בסל אחד, וגברים מול נשים. ולכן נורא מעניין להסתכל איתך על המרכז הזה ברמלה, ועל המין האופציה האחרת שהוא מציע לנו, של עבודה משותפת של נשים, בתוך כל זה שמנסות אולי לייצר מקום אחר, מקום שיש בו גם תפיסת ביטחון אחרת. אם מתרכזים במכנה המשותף, לא שלא נותנים מקום לשונויות, כן? בין הנשים השונות? בין הנשים השונות, כי באמת הגיעו נשים מכל הסוגים. ערביות פלסטיניות לצד יהודיות, המון מזרחיות, אבל גם עולות חדשות מחבר העמים ומאתיופיה, והיה מקום לכל אחת מהנשים האלה. המכנה המשותף שיצר יחד שונה, מיוחד ונדיר מבחינת האזור הזה, היה המכנה המשותף של ההוויה הדומה. הדברים שמטרידים נשים במציאות שלהן, הישרדות כלכלית, התמודדות מול שוביניזם או מול דיכוי גברי או ממסדי, או מערכות בירוקרטיות הרסניות, שלא לדבר על מערכת בריאות הורגת, כן? אז זה עושה משהו שמושיב נשים ביחד ויכול להוביל אותם לאיזושהי בנייה משותפת. בנייה משותפת של ביטחון מסוג אחר. ביטחון זה אלטרנטיבה. אלטרנטיבה. תודה רבה, אילנה. פגשנו היום שתי נשים שסיפרו לנו מעט על המורכבות של החיים שלנו כאן בתוך חברה מאוד מיליטריסטית, ואיך זה משפיע על נשים שונות בתוך החברה הישראלית. זו הייתה התוכנית השנייה של המגזין בחברה הכובשת. נתראה בתוכנית הבאה.